שחורים, טפילים, גזלנים, פרזיטים שרק רוצים לקחת לנו את הכסף. בואו נודה על האמת, התרגלנו לפחד מחרדים. בשביל חילונים רבים, החרדים הם כמו צל שחור, גדול, שמאיים על החברה הישראלית. תראה אותם, הם אומרים לי, הם לא משלנו. 30 שנה אני משוטט ברחובות החרדים האלה. ובשנים האלה למדתי לראות כאן אנשים כמוני, שפשוט לבושים אחרת. ויש להם דעות אחרות, באורח חיים שונה. ושהאנשים האלה עם הבגדים השחורים והמנהגים המשונים, גם הם חלק מהחברה הישראלית. הם אנחנו. למדתי לאהוב את זה. ואם הם חלק מאיתנו, אז ממי בעצם אנחנו מפחדים? מהצל של עצמנו?